אני נמצא בבסיס פיקוד העורף ברמלה. יחד איתי נערכים הכוחות שמונים את המשלחת שנקראת מגן הברזל, שאמורה לצאת בעוד מספר שעות לברזיל במטרה להציל חיים. ברזיל היא מדינה שזקוקה לסיוע, ומדינת ישראל תוציא את הסיוע הטוב ביותר שניתן בזמן המהיר ביותר שהיא יכולה להתארגן אליו, במטרה בסופו של דבר להציל חיים ולסייע לאוכלוסייה הברזילאית.